שלום, הלו. שולחן ערוך בתקופה שלנו אינו רלוונטי גם לדתיים עצמם, והם רק מפרפרים בעצם ומקיימים חלק מההלכות בשולחן ערוך, כי אין להם את היכולת ואת התעוזה ואת הרצון באמת לשמר את התורת חיים של הדת היהודית. אלא בעצם הם נהפכו לאיזה קאט שמשמרת חוקים חסרי משמעות, גם לשיטתם של הדתיים, ואני אסביר. במקרא יש לנו הרבה חוקים שכבר אנחנו לא מקיימים. כל דיני הקורבנות, כל ספר ויקרא כבר חסר משמעות, כל בניית בית המקדש חסר משמעות, כל דיני מצורה וכל מיני דיני עבדים ודיני עמה עברייה, כבר לא רלוונטי. שאבא יכול להשיא את ביתו הקטנה, לא רלוונטי. כמעט כל חוקי התורה לא רלוונטי. גם הקורבנות לא רלוונטי. והרמב״ם מסביר את הסיבה. את הסיבה שזה לא רלוונטי, ובעצם חז"ל עשו את המהפכה והתאימו חוקים חדשים למציאות החדשה. מהי המציאות החדשה מתקופת המקרא? שאין מדינה ואין מקדש, וגם כל התודעה השתנתה. אז הרמב״ם בספר מורה נבוכים, חלק שלישי פרק למד, מסביר בכלל שאין התורה, אין לה סמכות נצחית לחוקים. למה? כי בעצם החוקים שניתנו, הם ניתנו לאותה תקופה של בני ישראל שהיו עבדים במצרים, והיו מורגלים בעבודת אלילים. וככה הרמב״ם אומר בספר מורה נבוכים, חלק שלישי פרק למד, שהייעוד החינוכי והמרכזי של התורה זה לעקור את האמונה בעבודת אלילים. ובפרק למד ב' הוא מסביר שהתורה ניתנה לדור יוצאי מצרים שהם היו מורגלים להקריב לשמש ולירח, וכדי שימו לב מה הרמב״ם מסביר. אלוהים הבין שאם הוא יבוא ויגיד להם, חבר'ה, אין יותר קורבנות, תאמינו רק בי. הם לא היו מקבלים את זה, כי הם מורגלים להקריב קורבנות לשמש. אז מה עשה אלוהים? אלוהים לא צריך, אומר הרמב״ם, אלוהים לא צריך קורבנות ולא צריך בית בשבילו. אבל אלוהים הבין שאם הוא לא יגיד להם, תבנו לי בית ותקריבו לי קורבנות, הם לא יקבלו את את הייחוד של עבודת האלוהים, והם ימשיכו לעבוד עבודת אלילים. אז אלוהים התפשר בחינוך הזה, ואמר, אתם יודעים מה, יאללה, שיהיה בית מקדש בשבילי, ותקריבו קורבנות בשבילי, העיקר שתפסיקו לעבוד עבודת אלילים. מה יוצא מדברי הרמב״ם? שכל דור בעצם צריך להבין ולחנך את הדור שלו, על פי המציאות ועל פי התודעה של אותו דור, ולאט לאט האנושות צריכה להתקרב, לפי הרמב״ם, לאמת שהיא בעצם העבודה הנשגבה. להגיע לאמת, כי אלוהים זה אמת, זה ערך מוסרי מוחלט. זו שיטת הרמב״ם. ולכן גם חז"ל היה להם את היכולת לעשות מהפכה, ליצור ברית חדשה. אין מדינה, אין מקדש, ואז הם נמצאים בכפרים ועיירות תחת שלטון זר. אז הם כנראה לפי התרבות ולפי הזמן ולפי התודעה של אותה קהילה יהודית באותה תקופה, הם דקדוקי עניות. דקדוקי עניות, שכנראה התאימו לאותה תקופה, אני לא יודע, זה היום זה נשמע לי כזה אבסורדי, כל הדינים האלה של חז"ל, שקשה לי להתחבר לחוויה שלהם, אבל כנראה שזה התאים, עובדה שהציבור קיבל את זה. ובימי הביניים, שהיה שלטון באירופה הנוצרי בעיקרו, ושלטון מוסלמי במזרח התיכון ובאפריקה, והיהודים היו תחת שלטון נוצרי ומוסלמי, והיה נוח גם ליהודים וגם לנוצרים והמוסלמים להיבדל זה מזה.
והם התבדלו, וכל אחד חי בדת שלו, וזה איכשהו השולחן ערוך עדיין, והחוקים האלה, איכשהו עדיין היו סבירים, וקשורים לחיים, ולתודעה של האנושות. אבל היום כבר הכל השתנה, בתהליך. מהמאה ה-15 המהפכה המדעית שינתה את הכל, את כל התפיסה הדתית, הדת כבר לא רלוונטית מבחינת הכרת המציאות הטבעית המדעית, כי אנחנו מכירים את המציאות רק על פי המתודה המדעית, ולא על פי הדת, וזה גם דתיים וחרדים מסכימים. ומבחינת הרפואה כמובן, הרפואה של הרמב״ם ובטח ובטח הרפואה של חז"ל, חסרי משמעות לגמרי. וגם בתחום המוסר, מאז שהתחילה תנועת ההשכלה, התחילה תנועת המוסר, תנועת הנאורות, שבאה ואומרת, האדם נולד חופשי, וצריך להיות שוויון בין כל בני האדם, ללא הבדל דת, גזע ומין ונטייה מינית. אז כל מעמד האישה השתנה לחלוטין, והיום זה מגוחך לבוא ולקרוא בשולחן ערוך שאישה פסולה לעדות ואישה לא יכולה להיות שופטת. אישה יכולה להיות שופטת ויכולה להיות עדה בדיוק כמו גבר. והיום מה שהדתיים מקיימים את ההלכות האלה זה בניגוד למצפון שלהם האמיתי. הם מבינים שזה שטות. אבל הם עושים את זה, הם עושים את זה כי הם חיים היום ככת. אז הם מקיימים את זה כמצוות אנשים מלומדה. ומאז שגם התחילה תנועת הלאומיות וקמה התנועה הציונית וקמה המדינה בכלל, השולחן ערוך פשוט לא רלוונטי. כל דיני כתובה, כל דיני ריבית, הכלכלה השתנתה וכל... הרי בוא תיקח לדוגמה את דיני ריבית. מה הם עושים הדתיים? הרי אסור לקחת פריבית. הם לוקחים משכנתה ומתחילים לכתוב היתר עסקה, מבלפים שם איזה בלוף, כי הם מבינים שזה לא לעניין כל העסק הזה שנקרא ריבית. ובעצם הם לוקחים משכנתה עם ריבית קצוצה וכאילו מספרים סיפורים שקריים. של היתר עסקה. מה שאני רוצה לומר, שבעצם גם לפי הדתיים, השולחן ערוך כבר לא רלוונטי. אין היום עבדים, אין שפחות, ומעמד האישה, גם מבחינה חרדית, והם קיימים את זה רק כמצוות אנשים מלומדה, הם סבורים שאישה צריכה לקבל ירושה כמו הגברים, ולכן הם עוקפים את החוק שכתוב בשולחן ערוך. כל דיני ממונות, הם לא דנים לפי התלמוד, ולא לפי השולחן ערוך. כשהולכים לבית דין של דיינים, הם בעצם דנים על פי השכל הישר שלהם, והם מחתימים את הנידונים על בוררות. כי אי אפשר לדון בדיני ממונות של פעם לדיני ממונות שיש לנו היום. אין לזה שום קשר. דבר נוסף, זה יש מדינה, מדינה בבעלות יהודית. אז כל היחס ליהודי וליהדות השתנה. אני עכשיו מדבר אפילו על איבד דתיים וחרדים. היום מתייחסים לחילוני כאל יהודי. פעם מי שהיה כופר מחלל שבת ולא מאמין בתורה שבעל פה, וויץ, היה יוצא מהקהילה. שולחן ערוך אומר שמותר להרוג חילוני. אבל היום כבר לא. היום זה כבר לא רלוונטי. כי מבחינת הקולקטיב, גם הדתיים והחרדים מרגישים חלק מהקולקטיב היהודי כולל החילונים. ואתה רואה את זה היום. ולכן זה פלא גדול שהם עדיין שבויים בתפיסה הזאת, הם עדיין לא יצאו מהבועה הזאת ולא דנים, וזה מה שפרופסור ליבוביץ' יצא נגד הרבנות הראשית ונגד הקהילה הציבור הדתי היהודי. שהוא אומר, רגע, יש מדינה, אתם חייבים לדון נניח חברת חשמל. מחללים שבת או לא מחללים שבת? ולא לבוא ולהתחיל להגיד כמו שהרבנות אומרת, זה אסור לעבוד ביום שבת בחברת חשמל לדתיים. אבל החילונים שהם גם יהודים כן יעבדו. זה לא לעניין, זה לא רציני. הם חייבים להתחיל לחשוב כמדינה, כשלטון. הרי אתם הולכים עוד מעט, אתם בריבוי הדמוגרפי הם הולכים להיות בשלטון. אז אתם צריכים להחליט מה פיקוח נפש ומה לא פיקוח נפש. ולדון בסטנדרטים ובקטגוריות של מדינה ולהשתנות, גם מבחינת אתיקה, רפואה, מדע, מוסר, ניהול משטר, הכל שונה והשולחן ערוך פשוט לא רלוונטי.